שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדרכה קצר של מערכת מודל. הפעם נציג שירות משלים חיצוני למערכת מודל בשם דיגו, D-I-I-G-O, אשר מאפשר לנו לסמן מילים, אזורים בדף ולכתוב סביבם או בהקשרם פתקאות, הסברים, הערות, לפתוח דיונים סביב מילים מסוימות. אני חוזר לקורס עצמו, ולשם הדגמה מפעיל את השירות. הציגו את כל הפתקאות. שימו לב כיצד נוספה לדף פתקית. קליק על הפתקית, מציג לנו הערה של אחד התלמידים. הערה נכתבה בצורה פרטית, רק אני יכול לראות אותה. ניתן להוסיף הערות בצורה ציבורית, וניתן גם להוסיף הערות אשר יהיו זמינות לקבוצות מסוימות של תלמידים, של סטודנטים בקורס. אם נגלול את דף הקורס, נבחין בעוד מילה מסומנת, סימנו פה איזשהו משאב, וסביב המשאב נפתח דיון קצר. כמובן, כל המידע מופיע רק בתנאי שהתקנו את התוסף לדפדפן. ניתן להתקין את התוסף לדפדפן אקספלורר, פיירפוקס וכרום, כמובן גם לדפדפנים אחרים. התוסף יכול להופיע כסרגל, כן? נוסף פה איזשהו סרגל, או ככפתור. סימון של מילה כלשהי תפתח לנו אפשרות טיוט, highlight וכתיבה של פתקית. אני יכול לבחור אם ההערה שלי תופיע בצורה ציבורית, פרטית, או לעיניהם של אחד מחברי הקבוצה שהגדרנו מראש, פרטית. שימו לב כיצד נוספה הערה וכעת היא זמינה. אם אינני מעוניין לראות את הערות אשר נמצאות בדף, אני עובר למצב של הסתרת הערות. וכעת ניתן לראות את הדף בצורתו הרגילה. ניתן לעבור בין שני המצבים בקלות. שימו לב, התוסף דיגו מאפשר יכולות נוספות סימון של דפי אינטרנט, כתיבת הערות וסימון מילים בדפים קיימים, שיתוף ועבודה בקבוצה, ניהול מידע, סימון של אתרי אינטרנט, תמונות, מסמכים, שיתוף בין דפדפנים שונים, מערכות הפעלה שונות. כל זאת לאחר שהתקנו את התוסף בדפדפן. להתקנה יש להקליק על הכפתור הכחול. כיוון שהתקנתי, אני מקליק על הכפתור Tools, וההתקנה מתבצעת על ידי לחיצה, בחירה, על הכפתור, בכפתור, Install Digo Toolbar. שימו לב, כל הפתקים וכל ההערות שאני אוסף בקורס שלי, נמצאים תמיד בפרופיל שלי, ניתן לתייג אותם, ניתן לצפות בהם בהקשר לדפים בהם הם מופיעים, ניתן לראות מה חבריי לקבוצה כתבו.
כל זאת בפרופיל האישי באתר דיגו של המשתמש שלי. זהו למעשה הייתה הצגה של האפשרות לשלב מערכת חיצונית, שירות אינטרנט חיצוני, אשר מאפשר טיוט וכתיבת פתקים, בקורס של מערכת מודל. בברכה ובהצלחה.